אנחנו באים לכאן מתוך כוונה לאשרר באופן רשמי שוב את בחירתו הדמוקרטית של ראש הממשלה נתניהו ויושב ראש התנועה עד 2023. מאף לא היה שום רגע שמישהו לרגע חשב שצריך להחליף את ראש הממשלה במהלך קדנציה, וברגע שהבינו שיש כאלה שמוכנים לכך, אז אמרנו לא ניתן לזה לקרות. נתניהו כל כך חסר ביטחון שהוא זקוק לעוד ישיבת מרכז, הרי רק לפני שלושה שבועות 1,100,000 שצביעו מחל בראשות נתניהו. האמת היא שנתניהו לא רק שהוא לא חסר ביטחון, אלא שהוא בטוח והמנהיגות שלו בתנועה, ולכן הוא אמר אם צריך גם אז נעשה פריימריז. אם יש מישהו שחושב להתמודד מולי או לעשות איזושהי הפיכה 21 יום אחרי שגנץ יחזיר את המנדט, אז בואו נשאל את הליכודניקים מה הם רוצים. בא אליו חיים כץ, אמר לו, תקשיב, לא צריך לעשות שום דבר כזה, אף אחד לא ילך נגדך, אף אחד לא ינסה להדיח אותך, אני מבקש ממך, בוא נאשרר זה שוב במרכז הליכוד. וזה מה שאנחנו עושים היום, אנחנו בטוחים במנהיגותו של ראש הממשלה נתניהו. אנחנו לא מפלגת העבודה שהחליפו יותר מ10 מנהיגים, ולכן ככה נראית המפלגה. לנו היו 4 מנהיגים, אנחנו מאוחדים, זה ה-DNA של הליכוד. אנחנו לא מדיחים ראש ממשלה, בוודאי לא ראש ממשלה שמביא אותנו כל פעם מחדש להישגים נדירים. הוא בכלל מגיע היום, השרה רגע, הוא בכלל מגיע לכאן? קצינה בחירה בצבא בזמן שנתניהו התמודד מול ראש ממשלה מכהן, מול אריאל שרון. זה קרה בליכוד. שוב, אני לא זוכרת מה היה באותה תקופה בליכוד. אני יכולה להגיד לך חד וחלק שהליכודניקים לא מדיחים ראש ממשלה. לכולם יש את הזכות, לכולם יש את הזכות להתמודד בפריימריז. אם אתם חושבים שהיחידי שיהיו זה ניר ואת ניר וגדעון, אז אתם טועים. יהיו, תאמינו לי, יהיה שמח בליכוד אחרי נתניהו. השרה נגד ראש הממשלה בכלל מטריח את עצמו לבוא היום לכאן. כולם מאוחדים סביב נתניהו, ואכן נתניהו מגיע לכאן, הוא מכבד את המרכז, כי שהמרכז מכבד אותו. דובריו לא אומרים שהוא מגיע. אז אני לא יודעת, אני יודעת שראש הממשלה נתניהו יגיע לכאן, ואם הוא לא יגיע צריכה להיות בטח סיבה. תודה רבה, תודה רבה לכם, תודה רבה לכם. למה את מבינה כל כך בקשורת? למה זה סגור לתקשורת? האמת היא שאני לא מכירה את הנהלים, ואני פעם ראשונה שומעת שזה סגור לתקשורת, אבל יש משהו שאתם לא יודעים, לא לפני, לא במהלך ולא אחרי. תודה רבה, תודה רבה. שנה טובה וחתימה טובה.